בבוקר בעיתון, ככה נראה מזרח החניה של... למה? לא כל כך עליו? עזוב את התעודת הזאת. למה אתם מדרדרים כל הפגנה לאלימות? כל הפגנה, עדיין משטרת ישראל אתם בחייך. כל אזרח, מותר לנו להיות פה. מה שקורה פה ברמת הדיגיטל... עתיד! בדרך של לפיד! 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 למה פרסיקים? עתיד! למה בדרך פרסיקים? של לפיד! למה ככה? למה באלימות? אף אחד לא יתקרב! תירגע, מה זה הדיבור הזה? תירגע, מה זה הצעקות האלה? על מי אתה חושב שאתה צועק? על מי אתה חושב שאתה צועק? צלם! לא מפחיד אף אחד. איך קוראים לך? תתביישו לכם! גועל נפש! על כל עצור יבואו 1,000! השלום בדרך. בואו לפה לנתחגים! הכל בסדר. משטרת ישראל בכלל לא יפתו את זה. אל תדחוף, הלו! אל תדחוף! הלו, אל תדחוף! אל תדחוף! בכלל לא מעגנים את זה, הם לא עצבניים, הם נורא נחמדים, הם לא מרביצים לנו. העלים הראשי! כל הגיבורים! הנה הגיבור הראשי, הכלב שלך, שמירה! כלב שמירה של שלטון ההון! איפה זנזנה עומדת? על כל עצור יבואו 1,000! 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 אין דבר כזה הפגנה בלתי חוקית, אין דבר כזה בחוקים, לא קיים, זה משהו שאתם המצאתם. על מה הוא עצור? תכף תדעי. לא תכף תדעי, אנחנו רוצים עכשיו לדעת. עכשיו אנחנו רוצים לדעת. על מה הוא עצור? על מה הוא עצור? על כל עצור יבואו 1,000!
על כל עצור יבואו 1,000, על כל עצור יבואו 1,000, על כל עצור יבואו 1,000, על כל עצור יבואו 1,000. חברים, הכל בסדר, משטרת ישראל עושה את העבודה שלה, אנחנו נמשיך לעשות את העבודה שלנו. יש כאן אזרחים שלא מפחדים יותר, אין לנו מה להפסיד אחי. מה אני אפסיד? 3,000 שקל בחודש אחי. אתם עבריינים! אתם לא שוטרים, אתם עבריינים, זה מה שאתם! עבריינים במדים, זה מה שאתם! עבריינים במדים! יבואו 1,000! על כל עצור! יבואו 1,000! על כל עצור! הוא שאל עכשיו. תעלה עם המגפון. עצור! תתפוס מרחק. אתה רוצה לתקוף אותי? תאיים עליי, תתקוף אותי. מי אתה שתדבר ככה? מי אתה שתדבר ככה? אתה אמור להגן עלינו, הלו, להגן עלינו אתה אמור. לא, אז בוא נראה אותך נוגע בשוטר. אתם בינתיים נוגעים בנו, אנחנו לא נגענו בשוטרים. אף אחד לא נוגע פה בשוטר. לא רוצים לגעת בך, זה אתם שנוגעים בנו. זה אתם שנוגעים בנו, צלם איזה טוב. אל תשכחו שאתם נציגי ציבור, אנחנו משלמים לכם את המשכורת, אל תשכחו את זה. איפה הדמוקרטיה? על מי אתם מגנים? על מי? על מי אתם שומרים? בשביל מה אתם פה? למה באתם הנה? למה אתה נוגע בי? דיברנו בלי לגעת, לא לפני שנייה? הטרדה מינית! אנחנו לא יכולים לעזור אנשים מלהפגין. הודעתי, אבל אני רוצה להגיד לאן להגיע, ולמה אתה לא תקבל פרטים. מי אתה בכלל שתקבל פרטים? אני אזרח מודע. אל תדאג, הכל מצולם, אין בעיה. הכל מצולם, לפי החוק אתה אמור להגיד. אנחנו משלמים לך את המשכורת! צלם את החבר'ה שלך. צלם את החבר'ה שלך. מאבטח פרטי של יאיר לפיד. אין לנו בעיה, 100 איש נהיה בבית סוהר, מחר בערוץ 2, כל הערוצים יהיה על המעצרים הבלתי. על איזה חוק אתם שומרים? שאזרחים עומדים על הכביש? מותר לעמוד על הכביש! למה אף אחד לא בא לעזור לנו מהאנשים? זה הכל, יכלתם להיות שוטרים טובים, להגיד לנו לפחות לאן לקחו אותו. במקום זה אתה מזלזל בי, אתם דרדרתם את ההפגנה על האלימות. הייתה הפגנה רגועה, ב-11 בלילה רצינו ללכת עד המעצרים. אם לא הייתם עוצרים את שתי הבנות, כבר לא היינו פה עכשיו. עוד פעם המשטרה דרדרה את ההפגנה לאלימות. לאלימות משטרתית, אתה מתכוון. זה לא משטרה, זה מאבטחים פרטיים. משטרה אלימה! משטרה אלימה! משטרה אלימה! משטרה אלימה! משטרה אלימה! אסור לך לעמוד על הכביש. בחרו בלפיד לא כי רצו אותו, כי לא היה בבנימין. לפיד שבא עם הבטחות כבר פשוט בושה שהמדינה הזאת לא מצליחה לייצר מנהיג. כבר 15 שנה היא פה... זו משטרה בלתי חוקית. משטרה בלתי חוקית! על מה הוא נעצר? על מה הוא נעצר? יואו! תראו מה על מה עצרתם אותו? על מה? קדימה, איתו ביחד. ברוסיה! אתם ברוסיה! תביאו הרבה זינזנות להיום, הרבה זינזנות תביאו. חברים, תביאו הרבה זינזנות. לא יהיה לכם הרבה מקום. לא יהיה לכם מספיק מקום למה שיש פה.
אתם רוצים לעשות מפגש, שכל המדינה תגיע לפה, זה מה שיהיה. הוא תוקף אותי! אנחנו רואים את זה, אל תדאג. איפה הרכב? תמיד אותו הוא מגיע עם אני בא איתך ותפסיק לתקוף אותי. צ'ורקות, זה מה שאתם. תצלמו ממרחק. אני בא איתך ולא עושה שום בעיות. בא איתך ולא עושה שום בעיות, אז אל תכאיב לי. אתה יכול לתת רגע, שנייה, שהרכב יגיע. למה אתה מכאיב לי בכוונה? הוא מכאיב לו בכוונה, הוא איים להרביץ לו! הוא איים להרביץ לו! זה עם הזקן, איים להרביץ לו! הוא לא נותן לי לעבור. זה איים להרביץ לו. זה איים להרביץ לו! הפקד הזה עם הזקן איים להרביץ לו, אני שמעתי. הם מכאיבים לו בכוונה. תצלם את הפקד עם הזקן. זה מצולם, אני ממוקד עליו כל הערב. צולם בבושתו הגדולה. הכל צולם! קצין משטרה, מאיים במכות על אזרחים. אלימות! קצין משטרה, אלימות! פלש 3 פלאפלים בפקד. אלימות! מאיים על אזרחים במכות. 2.5 פלאפל בפיתה ועושה פוזות. כן, הקצין הזה יהיה מממדי השר. יכול להיות הילד שלך. יכול להיות הילד שלך, האיש הזה. עורך על אזרחים, מקבל להם פלאפלים. יכול להיות הילד שלך, אנחנו לא בשטחים, אנחנו לא פה עכשיו בשטחים. זה מחנה אימון שלהם השטחים, לא הבנת? הם לא מבינים למה הם פה בכלל, על מי הם שומרים בכלל. תביאו הרבה זינזנות, לא יהיה לכם מקום. המדינה הזאת הולכת... לא יהיה לכם מקום היום. מה הם עושים? למה אנחנו פה? למה שהם יעצרו, אנחנו נביא לפה... תביאו לפה הרבה זינזנות. יהיה לכם הרבה עבודה הלילה.